מה השאלה? כן. השאלה היא איך אני מתפח את הלב. תסביר. בצורה עקבית, מה שאני רוצה להגיד זה שלפעמים שוטף אותי כעס ואני עושה שטויות ומדבר שטויות וזה עולה לי נורא נורא ביוקר. ואיך אני מתפח את הלב בצורה כזו שזה לא יקרה? עכשיו אני אסביר לך הפוך. תסתכל, אתה שואל, אתה אומר לפעמים אתה כועס וזה עולה לך ביוקר. תשובה, אתה צריך להשיג עוד כסף. מה? אתה צריך להשיג עוד כסף. לא, אבל אם תשיג עוד כסף, באנלוגיה עולה לי ביוקר. אם תשיג עוד כסף, לא יפריע לך שזה עולה לך ביוקר, כי לא חסר לך שום משאבים. מה שאני בא לומר, אתה לא צריך להילחם בכעס, אתה צריך להגדיל את היכולת שלך לספוג את העלות של הכעס. תבין, אתה, הבעיה שלך זה לא עם הכעס, הבעיה זה מה שהכעס גורם לך. אתה צריך להביא את עצמך למצב שתמיד יהיה לך טוב. ואז אם אתה כועס זה טוב, אם אתה לא כועס זה טוב, ואם נגרם לך נזק זה טוב, ואם זה עלה ביוקר זה טוב, ואם זה עלה בזור זה טוב, זה תמיד טוב לך. אתה ניסית שאני אגיד לך איך לא לכעוס, אבל זה לא פותר את הבעיה, ואם פתאום תכעס, אז מה, נדפקת? אבל יש דרך לנהל את הכעס. ולא להגיע לצב שהוא פוגע באנשים אחרים ונפגע בעצמו. יש דרך לנהל את הכעס, אבל לפעמים אתה לא מצליח לנהל אותו. אז מה לעשות, נפקת? אז אני רוצה להביא אותו למצב, שגם אם הוא נהל את הכעס זה טוב, וגם אם הוא לא כועס זה טוב, וגם אם הוא כועס הרבה זה טוב, וגם אם הוא מתפרע זה טוב, והכל זה טוב. איך על ידי הבנת המנגנון? אתה שואל שאלה של צמצום. אתה אומר, תראה, המשאבים שלי מוגבלים, פלוס יש לי כעס, ועכשיו הכעס יוצר לי קונפליקט, כי הוא דופק לי את המשאב, כי הוא עולה לי ביוקר. כעסתי ואז רבתי עם מישהו, דוגמה, ואז עלה לי ביוקר שכעסתי. למה אני כועס? לא רוצה לכעוס. אתה צריך להגדיל את כמות המשאבים שלך, כדי שתהיה לך יותר יכולת ספיגה. העיקר זה העורף, שעורף יהיה חזק. כמעט יש לך כיפת ברזל, תבין? באנלוגיה. אתה צריך להגיע למצב, עכשיו, אם אני אתן לך פתרון איך לא לכעוס, זה לא פתר את הבעיה, כי אתה עדיין מוגבל במשהו אחר. תבין? המצב האידיאלי, אני מדבר על האידיאל. האידיאל זה שאם תרצה לכעוס תכעס, אם לא תרצה לכעוס אל תכעס, אם תרצה לנהל את הכעס תנהל אותו, אם לא תרצה לנהל אותו, ובו זמנית זה גם לא יפגע בך. זה האידיאל. הבנת? אז מה אתה... אתה מסכים איתי על זה? זה האידיאל. אתה רוצה שאני אעבוד עליך? בוא נלמד אותך איך לא לכעוס. אבל אני אומר לך, האידיאל יש שתגיע למצב שתוכל לבחור לכעוס, שתוכל לבחור לא לכעוס, ושניהם טובים לך. וכל דבר שלא יקרה לך טוב לך. איך, כאילו, איך אפשר להגיד דבר כזה? הנה, אמרתי, סתם. מה, תסביר את השאלה. כאילו, הוא רוצה להגיע למצב שהוא... הוא לא רוצה להגיע למצב שהוא לא כועס. הוא רוצה להגיע למצב שהוא לא יחטוף נזק מזה שהוא כועס. אבל לנהל את הכעס בצורה שהיא תהיה בריאה ונכונה, ולא בצורה הרסנית. תשובה. למה זה טוב להתפרץ ולהיות אלים? אני אסביר לך. אתה אומר להתפרץ כאלים ולא משנה מה. אני אסביר לך. מה את אומרת? את אומרת צריך לנהל את הכעס ולא להיות אלים, נכון? זה מה שאת אומרת, נכון? וזה האידיאל בעינייך, נכון? אני מסכים איתו, אבל מה שאת עושה עכשיו, את מתפרצת ואלימה. למה את מתפרצת ואלימה? כי את אומרת, תראה, לכעוס באלימות זה לא טוב. בוא נהיה אלימים נגד מישהו שלא מנהל את הכעס שלו. לא מעט נהיה לו להיות אלימים. לא, אני, תראי, תביני משהו, את מכניסה אותו לכעס אחר. את אומרת לו, תכעס על זה שאתה לא מצליח לנהל את הכעס שלך. לא, לא, אני לא אמרתי שתכעס, אמרתי לו... זה טוב, רגע, לא לנהל את הכעס, זה טוב או רע? בעיניי. לדעתי זה לא טוב. אז זה מה שאמרת, את אומרת, זה בדיוק מה שאת, זאת אומרת, זה מה שאת עושה, את מתפרצת על ההתפרצות. את אלימה כלפי האלימות. את כועסת על זה שהוא כועס. אני לא מסכימה על זה, אני לא אלימה. אז גם אני לא אלים כלפי זה, מה זאת אומרת לא אלימה? אבל את אומרת שזה רע, זה אלימות, למה את אומרת שזה רע? אולי זה טוב. אני לא חושבת שזה טוב. אז זה מה שאמרתי, את אלימה. גם בן אדם שהורג טרוריסט, הוא אומר, אני לא אלים, הוא טרוריסט, אבל אתה אלים. אז מה אם אתה אומר שהוא טרוריסט, אבל אתה אלים? האלימות היא סוג של דרך, ואני... אלימות זה ביחס למה, נכון? תראי, בן אדם עכשיו שאם נגיד אתה יורה בהיטלר, אתה הורג אותו, אתה אלים או לא אלים? ובן אדם אלים. אז מה אם אתה רע? אבל אתה עדיין אלים, נכון? יפה, עכשיו את אומרת, יכול להיות שזה אלימות טובה, אבל זה אלימות. אתה אומר, אנחנו לא רוצים שהוא יכעס ויתפרץ, נכון? כי זה פוגע בו, כי זה לא טוב לו, כי זה עושה לו את החיים קשים יותר. זה משהו אחר, אני מנסה להביא אותו למצב שזה לא יפגע בו, שהוא יוכל להתפרץ כמה שהוא רוצה ושזה לא יפגע בו. אתה אומר לו, תגדיל את המשאבים שלך, זאת אומרת,
תגדיל את כמות החברים שלך ותגדיל את כמות המשפחה שלך, כדי שאם חלק ייפגעו, אז שיעור לך עוד אנשים שתוכל לפגוע בהם. לדוגמה, לא, שלא יזיק לך שעזבו אותך, נגיד. אבל איזה מין פתרון זה? הנה, למה לא, למה לא? זה פתרון יותר טוב. למה זה בעיה בעינייך? אולי זה פתרון הכי טוב. הנה, בוא נגדיר. אתה מציק לך שנגיד בן אדם מאבד חברים כי הוא כועס, תשובה, תעשה שיהיה לך יותר חברים ואז לא אכפת לך שאיבדת. מה הבעיה בפתרון הזה? אתה לא פותר את הבעיה. אין בעיה. אתה פותר למקום אחר. אבל אין שום בעיה. אם אתה לא נפגע, אז מה איזה בעיה יש? אבל הוא כן נפגע. הוא לא, לא, הוא נפגע בגלל שאין לו מספיק חברים, בגלל שעוזבים אותו. כל בן אדם אומר, אני מאבד כסף. אני אומר לו, הוא אומר, נגיד, יש לי בעיה בזה שכל יום גורמת לי להפסיד כסף. אני אומר לו, אין בעיה, תרוויח כפול אלף. אז לא אכפת לך שאתה מפסיד כסף קודם. כן, אבל כסף זה לא בני אדם. מה ההבדל? הוא, הוא לא אמר יש לי בעיה עם זה שאני כועס. הוא אמר יש לי בעיה עם זה שזה פוגע בי. אמרתי לו, תגדיל את המשאבים שלך, תביא את עצמך למצב שזה לא יפגע בך. הוא לא אמר מפריע לי שאני כועס. הוא אמר מפריע לי שהכעס שלי פוגע בי. זה מה שהוא אמר. נכון? זה מה שהוא אמר. הוא לא אמר, תראה, מפריע לי שיש לי כעס. הוא אמר, תראה, מפריע לי שיש לי כעס וזה עולה לי ביוקר. אמרתי לו, אם זה לא לך ביוקר, תשים עוד כסף. כאילו, תגדיל את המשאבים. מה הבעיה בזה בעינייך? זה מה שהוא אמר, נכון? בעיניי זה לא פתרון. למה זה לא פתרון? כי? כי זה פשוט... הבעיה נודדת למקום אחר. אבל היא לא נדדה, למה נדדה? תסבירי, למה נדדה? כי, אוקיי, הוא כעס על אנשים... ועזבו אותו. הם עזבו אותו, אחר כך הוא כועס על אנשים... אז זה תמיד יש לו אבל אחרים, מה הבעיה? אבל הוא אין לו בעיה, מה אכפת לו? יש לו מספיק אנשים. כעס לא הבעיה שלו. כל יום הוא מכיר שלושה אנשים חדשים, מה אכפת לו? הוא מאבד שניים ומכיר שלושה. בעיה שלו זה לא הכעס, שיש לו בעיה שהוא כועס, בעצם. אין לו בעיה שהוא כועס. אין לו, הוא אמר, יש לי בעיה שהכעס שואל לי ביוקר, זה מה שהוא אמר. רגע, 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 שנייה. כן, זה מה יתור, אה? הוא אומר, יותר, הוא מבחינתו באידיאל... הוא מבחינתו באידיאל שלו, שאני אתן לו אופציה לחוס, או שזה לא יהיה לו ביוקר, שהוא ירוויח מזה. לא, אני רוצה שתיתן לי כלי שאני לא אכעס, ושזה לא יהיה לי. כי הוא לא מתבונן לתוכו באידיאל האנושי שאתה תוכל גם לחוס ושזה גם לא יעלה לך ביוקר. למה להגביל אותו? באידיאל כך כדור שאם אתה בולה אותו אתה גם יכול לחוס וגם זה אף לא לך ביוקר אלא אתה מרוויח ככל שאתה כועס יותר על מישהו אוהב אותך יותר. זה האידיאל, נכון? בעיקרון, כי אידיאל למה לא לחוס? מה רבה לחוס? אין בעיה לכעוס, השאלה איך כועסים? למה? מה אכפת לך את כועסת? כי בדרך אתה יכול לפגוע בעצמך ובאנשים אחרים. אז, אני, אז אם תהיה יותר חזקה, זה לא תוכל לפגוע בעצמך. ואנשים אחרים זה לא בעיה שלך, אה? לא, לא, אז בואי נדבר על זה. אני לא חושבת. את לא מסכימה איתי? יפה, בואי נדבר על זה. אנחנו מדברים עכשיו, נכון? כן, אז למה, מה את חושבת? למה את חושבת שאני טועה? ומה אני טועה? מה הבעיה? הבעיה היא שהיא לא בחוץ ולהגדיל את כמות המשאבים שלך, הבעיה היא לטפל בזה. למה? אני מסכים איתך שאת חושבת שבן אדם צריך לטפל בבעיה בתוכו ולא להגדיל את המשאבים, אני מסכים איתך, אבל למה את חושבת את זה? אני חושב שהוא צריך להגדיל את המשאבים. כן, משאבים מוגבלים? לא יודע, אני שואל אותה. מה הבעיה בזה? הבעיה היא שיש... אם הייתה לו דרך כל... זה לא פתרון מבחינתי. למה? זה פתרון טוב. אם אתה מרוויח יותר ממה שאתה מפסיד, זה פתרון טוב. זה פתרון סימפטומטי. תקשיבי, תקשיבי. בן אדם בא לייעוץ כלכלי. בן אדם בא לייעוץ כלכלי. למה הוא בא לייעוץ כלכלי? אז יש לו שתי אפשרויות. או תקטין הוצאות, או תגדיל הכנסות, נכון? בדרך כלל, אם הוא מקטין הוצאות, בדרך כלל זה לא עוזר לו. בדרך כלל. אתה חייב להגדיל הכנסות. תקטין הכנסות, תקטין הוצאות, תקטין הוצאות, בסוף כמה מה, לא תוכל? מה, ומה עם החובות הקיימים? אתה חייב להגדיל הכנסות. אם תגדיל הכנסות וההכנסות יהיו יותר גדולות מההוצאות, אז בבוא הזמן יסתדר לך כל הבעיות. אתה חייב להגדיל הכנסות. אם יש לך איזושהי תבנית של אתה מבזבז יותר ממה שאתה מכניס כל פעם, אז מתישהו זה ימשיך... ולכן, יש שתי אפשרויות. או שאתה מקטין את ההוצאות, או שאתה מגדיל את ההכנסות. מה אני אמרתי לו? תגדיל את ההכנסות. תציג אותם משאבים. זה סוג של לופ כזה שלא נגמר. לא, לא, למה? תראי, אם הוא יגיד לי, אם הוא יגיד, תקשיב, אני מגדיל את החברים שלי, אבל ככל שאני מגדיל אותם, גם הכעס שלי גדל, ואני לא עומד כבר בפער. זה משהו אחר, זה יכול להיות. שהוא ישיג עוד חברים, אבל אז הוא גם מתחיל לריב יותר עם אנשים.
אז הוא יגיד, כן, אבל זה לא עזר לי כלום, אני נותן מבין כמויות גדולות של אנשים. אני נותן לריב עם ממלא. כן, רגע, אני נותן לך. תקשיב, יש פה עינה של התבוננות. תקשיב, אנחנו מתבוננים. אז מה הבעיה בזה? אז זה משהו אחר, אבל אני לא אמר את זה. בהנחה שאתה כל יום חייב לריב עם מישהו שעה, אז אם תשיג לעצמך שלושה אנשים חדשים כל יום, אז אף פעם לא תישאר בלי אנשים. מה הבעיה בזה? זה לא ריאלי. זה מאחל. ולהיפטר מהכעס, זה כן ראה לי? לא להיפטר, אני לא מדברת על להיפטר. לצמצם אותו? אני מדברת על לנהל אותו בצורה נכונה. אז אתה במקום לנהל אותו, אתה יכול לנהל את כמות החברים שלך. אתה יכול להגדיל אותו יותר. אז אני לא חושבת שהבעיה היא בכמות החברים שלך, אני חושבת שהבעיה היא בך. אתה צריך... למה לא? מה הבעיה בזה שאתה כועס? לא הבנת עדיין מה הבעיה. אין עם זה בעיה, הבעיה היא בדרך שאתה כועס. למה? מה הבעיה בדרך שאתה כועס? אם אתה כועס בצורה שהיא אלימה ותוקפנית. מה הבעיה בזה? זה פוגע בך ובאנשים אחרים. למה זה פוגע בך? מה זה פוגע בך? רגע, זה פוגע באנשים אחרים? גם. למה זה מפריע לך שזה פוגע באנשים אחרים? זה פוגע גם בך. יפה. כי אז רגע. זה גם אתה. יפה, אז בסוף כי זה פוגע בך. אז תסביר לי למה זה פוגע בך, לא הבנתי. אם הוא היה אומר לי, כשאני כועס, אני חווה רגש שאני לא רוצה לחוות אותו, תעזור לי מטר מנוע. זה מה שהוא אמר אבל, בסאבטקסט שלו. הוא צריך להגיד, להבין מה הוא אומר, בסדר? אם הוא היה אומר, תקשיב, הרגש של הכעס לא נעים לי. זה משהו אחר, בוא נבדוק מה לעשות איתו. וגם אז הייתי נותן לתות התשובה. הייתי אומר לו, תגדיל את המשאבים שלך, תגרום לכך שגם הכעס יהיה לך נעים. אבל הוא לא אמר את זה, אמר, זה עולה לי ביוקר. אז אמרתי לו, לא מבינה, עכשיו, מה זה פוגע בך? שאת כועסת, מה זה פוגע בך? רק בדבר אחד זה פוגע בך, שאת לא רוצה את הכעס. פוגע בך, פירושו לא רוצה. טוב, אבל אם אני עושה משהו שאחר כך אני מתחרטת עליו בזמן שאני רואה את זה... אז אנחנו ניקח את המצפון שלך, נחסל אותו, ואז אף פעם לא תתחרטי יותר. ראית, זה פתרון פשוט, זה יותר זול מאשר להיפטר מהכעס. לא נכון. למה לא? יש לי כדור מסוים, את בולעת אותו, אין לך יותר מצפון. ואז את אף פעם לא מתחרטת. הרבה יותר אפקטיבי. אבל זה ללכת ככה כאילו... למה? זה ללכת לשורש. אבל אתה יכול לחוף כמה שאתה רוצה, אף פעם לא תתחרט. הוא מי אמר שזה נכון? אני אומר שלא, אני אומר שזה שורש עקום. אני אומר שיותר טוב שתיפטר, למה אתה צריך לנהל את הרגש בצורה נכונה? כי אם לא, יהיה לך איסורי מצפון. כי אתה תתחרט, זה מה שאת אמרת. אתה עושה דברים שאתה מצטער עליהם. אז אנחנו נביא אותך למצב שלא תצטער. שבצורה לא נכונה, לא שקולה, אתה עושה... מה רע בזה? מה רע בזה? זה רע. למה? את אומרת זה רע, אני אומר זה טוב. ראית איזה יופי? תסבירי לי מה רע בזה. הוא אומר שזה רע. לא, מה את חושבת? אה, עכשיו עברנו את זה אליו, מה את חושבת? למה אני חושבת שזה רע? כן. כמו שאמרתי. לא הבנתי עדיין למה. כי הוא מתנהג בצורה לא נכונה. בצורה שהוא מתחרט עליה אחר כך. אז הבעיה היא בזה שהוא מתחרט עליה אחר כך. אז אנחנו נביא אותה למצב שהוא לא יתחרט על זה אחר כך, ואז פתרנו את הבעיה. אבל הוא עדיין ממשיך לפגוע בעצמו ובאנשים אחרים. הוא לא פוגע בעצמו, הוא לא מתחרט על זה אחר כך. הבעיה היא בזה שהוא מתחרט על זה אחר כך, נכון? אז אם הוא לא יתחרט על זה אחר כך, אין בעיה. נטרלת השיפוטיות לגבי זה. את אומרת, אין לי בעיה במה שהוא עושה. הבעיה בזה שאחר כך הוא מתחרט על זה. אז אנחנו ניקח את המנגנון של ההתחרטות, נחבא, ואז אתה חופשי. הבעיה בדרך שהוא עושה אותה. מה הבעיה בזה?